אומרת הגמרא בכתובות דף זין עמוד א', מה רב חלבו אמר רב הונא אמר רב אבא בר זבדא אמר רב, אחת בתולה ואחת אלמנה טעונה ברכה, בחופה צריך ברכה. אומרת הגמרא, מי אמר רב הונא אחי ואמר רב הונא אלמנה אינה טעונה ברכה? אומרת הגמרא, לא קשיא, כאן בבחור שנשא אלמנה צריך ברכה, זה הולך על ברכת החתנים, מה שנקרא שבע ברכות אצלנו. כאן באלמון שנשא אלמנה, שואלת הגמרא, ואלמון שנשא אלמנה לא, ואמר רב נחמן אמר ליונה ברנת אנטנה, מניין לברכת חתנים בעשרה, שנאמר ויקח עשרה אנשים זקני העיר ויאמר שבו פה וישבו, ובועז אלמון היה שנשא אלמנה, וגם היא הייתה אלמנה, גם אלמנה הכוונה שהיא הייתה בעולה, מריחים פה שאלה אם זה נקרא אלמנה, כי סוף סוף הם היו נשאו אותה כשהיא הייתה גויה, אבל בסוף היא נחשבת בעולה. אומרת הגמרא, מה היא אינה טעונה ברכה אלמנה? דאמר רב הונא אינה טעונה ברכה כל שבעה, אבל יום אחד טעונה ברכה. נגמר אלה, דתניה, אלה דתניה שקדו חמים לתקנות בנות ישראל שישמח עם השלושה ימים. אז על מה מדובר? הרי מדובר שמה באלמנה. במה? היא בבחורה אמרת שבעה ימים, היא באלמון אמרת לפחות יום אחד? מנועה, היא בהתאמה מדובר באלמון, ויום אחד לברכה ושלושה לשמחה, הוא צריך לשמוח איתה שלושה ימים, אבל רק ביום הראשון יש מברכים ברכת חתנים, ובהתאם יום בבחור שבעה לברכה ושלושה לשמחה. הבחור צריך שלושה, שבעה ימים לשמחה כי הוא בחור, אבל מצד כמה הבחור צריך לשמח את אשתו? רק שלושה ימים, כי היא אלמנה, היא אלמנה. בבתולה כן צריך לשמח אותה שבעה ימים. בחור שנשא אלמנה, אז מספיק לשמח אותה שלושה ימים, הוא חויב לה רק שלושה ימים. אבל ברכות הוא יעשה שבעה ימים. מייתי והם מברכים לבתולה שבעה ולאלמנה יום אחד, אז מדויק פה שזה הולך לפי האישה. מה אליו? אפילו אלמנה שנשאת לבחור מברכים יום אחד. מה זאת אומרת? לא, לאלמון. אבל לבחור, מה אם מברכים שבעה? יחיד לתני מברכים לבתולה שבעה ולאלמנה תחלק, שנשאת לבחור שבעה ולאלמנה יום אחד, ואם נשאת לאלמן יום אחד? מה זאת אומרת? מילתא דפתיקא קטן, פסיקא דקן, תדעני. דליקא בתולה דבצרא משבעה ולכא אלמנה דבצרא מיום אחד. גופה, מה רב נחמן אמר לי הונא בר נתן, תנא מניין לברכת חתנים בעשרה, שנאמר ויקח עשרה אנשים זקני העיר ויאמר שבו פה. ורבי אבא אומר מאחה, במקהלות ברכו אלוהים השם ממקור ישראל. ורב נחמן, מקהלה זה עשר, קהילה. ורב נחמן בא יקרא דה רבי אבא אומר דריש בי, מבא אלה לכדתניה, היה רבי מאיר אומר, מניין שאפילו עוברים שבמי אימן אמרו שירה לים, שנאמר במקהלות ברכו אלוהים השם ממקור ישראל. ואידך אם כן לי מקרא מבטן, מהי ממקור? על עסקי מקור. רבי אבאו בא יקרא דרבי נחמן מהי דרש בי, למה הוא אסף עשרה אנשים? למדרש, הוא מבא אלה למדרש המוני ולא המונית, מואבי ולא המואבית, לפרסם אתה בעשרה. איסל כדאי לך לברכה, לא סגד אליו זקנים? ואידך איסל כדאי לך, אז אם זה לא, אם זה בשביל ברכה, למה הוא צריך עשרה אנשים? ואידה חיסר כדאי דרך למדרש לדרוש, אז למה הוא צריך עשרה? לא סגד אליו עשרה? באמת אומר, אין לפרסום המילסה, כדאי אמר לשמואל הרבחנה בגדתה פוק והייתי לי בעשרה, ואם הלך באנפיו המזכה לעובר קנה. זה שהבאנו את זה בגמרא, אז אנחנו אומרים פה והלכת המזכה לעובר לא קנה. תנו רבנן מברכים ברכת חתנים בבית חתנים, רבי יהודה אמר אף בבית האירוסין מברכים אותה. למה מברכים אותה בית האירוסין? מה רבי הוא ביהודה שאנו, מפני שמתייחד עם הבן האירוסין לחתונה, נראה את זה בהמשך הפרק, כמה פעמים זה מוזכר הנושא הזה, שביהודה היה מנהג שבן האירוסין לחתונה, החתן מתייחד עם אשתו, ויש חשש שהוא יבוא אליה גם. תניא אידך מברכים ברכת חתנים בבית חתנים, ברכת אירוסין בבית האירוסין. ברכת האירוסין מהי מברך? רבין ברי ברבדה ורבי ברבדה תרוויו משמי דרב יהודה אמרי. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קדושנו במצוותיו, וציוונו על העריות ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות על ידי חופה וקידושים. רב אחא ברי דרבא מסיים במשמי דרב יהודה, חתימה, ברוך אתה השם, מקדש ישראל על ידי חופה וקידושין. מאן דלא חתי מדידה והברכת פירות ברכת מצוות, זה ברכת המצוות ברכת הקידושין. מאן דלא חתי מדידה והקידושה, כמו קידוש. פה זה מלשון קדושת ישראל שמתקדשים על ידי הנישואין, ולכן הוא בירך וחתם עליה. טוב, טוב.